פלדמן. יונתן פלדמן נהרג הלילה בעת מילוי תפקידו. כאן פוקסטרוט. כביש סטרילי. אני חוזר. הכביש סטרילי עבור. נמצאים בכל מקום. תצפיתים עלינו. עוקבים אחרינו. אבל במלחמה כמו במלחמה, ואנחנו פה במלחמה שלא יהיה לאף אחד ספק. רימון! אז הבנת מה שאמרתי לך? Natürlich habe ich dich verstanden. Mein Vater macht dich lach. Sof nit apech ve nishka. Nilcham ba lo nada. Shvil eze tachlit. Yodea she Foxtrot ze be'etzem rikud. Lean shelo telchi. Et tamid tesayimi be'ota nekudat hatchala.